באמת לא סתם ככה זה יצא בשבוע הזה. אנחנו באמת באיזה שנה הוקמה המדינה למניינם? 1948. באיזה שנה נולד אברהם אבינו לבריאת העולם? 1948 לבריאת העולם. פרשת שלנו, פרשת לך לך, שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו לזרעך, שהארץ הזה ייתן לזרע שלו. זה דברים, אין דבר סתם בעולם. ואנחנו כולנו מכירים את המשנה שאומרת שעד אותו תקופה, כלומר עד הלידה של אברהם אבינו, העולם היה בגדר תוהו ובוהו. תוהו ובוהו, כלומר הקדוש ברוך הוא אומר, אין לי, העולם עמד על חסד, 20 דורות, 10 דורות מאדם הראשון עד נוח, מנוח עד אברהם, 20 דורות טוטל, אומר הקדוש ברוך הוא, אין לי יותר מדי מה לעשות עם העולם הזה. היה מוכן למחוק את כל העולם כולו, אבל מה? הבן אדם הזה, אברהם אבינו, הוא בעצם היה הסיבה היחידה. אנחנו נדבר עוד מעט קצת על מה עומד מאחוריו ואיך זה קשור לכל אחד ואחד. אז לפני כמה שנים זכיתי ללוות את הרב ראובן אלבז, אחד מגדולי המזכי הרבים. באמת רב עצום, גדול מאוד, יש לו ישיבה בירושלים. מלא מלא בעלי תשובה שזכו לשבת וללמוד ולהתמיד, אולם עם מאות תלמידים. וזכיתי להיות בליל שבת, יש לו שיעור מרכזי, גדול, מאות אנשים מגיעים, וכולם מלווים את הרב הביתה. ככה מאחורה זוכה ללוות את הרב, ופתאום הרב אומר משהו לאחד מהתלמידים, וכולם מתחילים לעשות רעש. אז אני מנסה להבין, מה כל הרעש? מה קורה פה? אז התלמיד אמר לכולם שהרב אמר לי עכשיו שהמשיח, הגאולה, תגיע בזכות חסד. טוב, זה דבר שהוא נשמע הגיוני מאוד. היה כתוב גם בזוהר על העניין עולם חסד ייבנה, שהעולם ייבנה בזכות החסד. אבל כשאנחנו מנסים ככה להבין את הדבר הזה, בחורי ישיבה אומרים לרב, הרי האור החיים הקדוש כותב שבזכות התורה, טוב, הרב אומר, הדור הזה יש עניין של תיקון החסד. עכשיו, תיקון החסד, אני רוצה לדבר על מה זה. הרבה אנשים מסתכלים על המילה הזאת חסד בצורה מאוד מצומצמת. הקדוש ברוך הוא לא מבקש מאיתנו מעשים חיצוניים. להיות איש חסד זה בן אדם שחי את החסד. ודרך אגב, זה נקרא הכי הרבה בבית. עם האישה, עם הילדים, ועם האנשים שאתה בעצם סוג של מרגיש שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. לצורך העניין, לצערנו הרב, הרבה פעמים אנשים מרגישים ככה. זה להיות דמות מסוימת. לפעמים, כמו שדיברנו בשיעור הקודם, בן אדם יש מושג של העיקר חסר מן הספר. כלומר, הכל פיקס, הכל תקין. אבל מה? העיקר חסר מן הספר. לפעמים האדם צריך לעשות איזו עבודה פנימית, להפוך להיות האיש החסד הזה. האיש הסבלן, האיש שעושה. נראה לי שסיפרתי לכם שבוע שעבר, אבל כיוון שזה מתחבר, אני אגיד לכם שוב גם על עצמי. זה לא קל, לפעמים בן אדם יום ארוך, קם מוקדם, תפילות, שיעורים בערב, לפעמים עושה שנסיעות. פתאום עד שהוא הולך לישון, 1:30, 2, אחד מהילד בוכה, שעה בוכה. עכשיו צריך לקום ב-6, זה לא יעזור מה שלא יהיה, צריך לקום מוקדם בבוקר, קשה. אני יכול להגיד לכם ששבוע שעבר, סיפרתי את זה, שאחד מהילדים בכה, התחיל לבכות, לקחתי אותו למטבח, ישבנו, שיחקנו חצי שעה. עכשיו, ואני יכול להגיד לכם שלפעמים בן אדם כתוב בחז"ל שעם ישראל, בני ישראל, אם לא נביאים הם, בני נביאים הם. כלומר, לפעמים אדם מרגיש משהו נכון פה. ואני יכול להגיד לכם משהו מאוד מוזר, שהזמן הזה, שהיית צריך להתגבר מאוד ולעשות משהו, אני רוצה לישון, צריך לקום מוקדם, 4 שעות, 5 של שינה, אבל אני עדיין קם ונותן כל הלב שלי לילד שלי. הדבר הזה הרגיש כל כך נכון. הרגשה לא סתם הרגשה, הרגשה פנימית. וזה מה שאומר הרב אלבז, הוא אמר, העולם חסד ייבנה. כמובן, אדם צריך להיות כמה שיותר להתחזק במצוות, במעשים טובים בתורה, בדברים עיקרים, שבת, כשרות, כמו שדיברנו הרבה בעבר. אבל לדעת שהמטרה של הכל זה להפוך אותך לאיש אחר. כתוב על שאול המלך, שבאיזשהו שלב בחייו הוא הפך להיות איש אחר. הוא התנבא והשתנה. והרב וולבה מדבר על זה בפתיחה שלו. התחלנו בדרך אגב, מי שרוצה להצטרף בימי ראשון, אחרי שנו שחרית, הרבה אנשים אומרים תפילת שחרית, זה מוקדם מדי בבית כנסת בר יוחאי, 6:30, יש לנו בשעה 8 ביום ראשון. אפילו אדם יבוא פעם בשבוע. כדאי, יש הרבה אנשים בזמן האחרון, ראיתי, באים, רוצים לבוא 2 ו-5, לשמוע קריאת התורה, כהתחלה. יש אנשים אומרים פעם בשבוע, יום ראשון, אני יכול לבוא לכל הפחות. התחלנו ספר חדש, עלי שור, פילוסופיה, השקפה, דברים מאוד יפים.
ושם הוא מדבר על העניין הזה של להפוך להיות איש אחר. כלומר, כל עניין התורה זה בא להפוך אותך למישהו אחר. להפוך אותך להיות איש חסד, איש מלא ודגוש בשמחה ובאהבה, ולהפיץ את זה חוצה כל הזמן. וזה בעצם תחילת האומה. כמו שדיברנו בעבר, שאנחנו מדברים על האבות הקדושים, זה הקומות שלנו, זה לא סיפורים של פעם. הקומה הראשונה שלנו זה אברהם אבינו. הוא איש החסד, הוא איש האמונה. ואנחנו רואים את זה בארץ, שהקימו את המדינה, אז היו כל מיני אנשים שניסו ככה להפיל את, הרי באירופה, בספרד, איפה שהיו אבותינו, נלחמו עבור הדת. אבל כשהגענו לארץ, אז כל מיני אנשים אמרו כל מיני דעות, והצליחו לעקור הרבה דברים. כמעט, כולל גם אני, כל האנשים שמדבר איתם, שמתחזקים, אומרים לי, סבא שלי ככה היה עושה, אבא של סבא שלי ככה היה עושה. רק דור אחד או שתיים קצת הסתבך. וזה גם אני ככה, היה לי אותו סיפור, שאני גם התחזקתי, סבא שלי אחרי השואה, פחות היה לו בעניין הדעת, זה דבר שמאוד מצוי בדורנו. אבל דבר אחד שלא הצליחו לגעת, זה האמונה והחסד. סיפרתי לכם שאני הייתי בארץ, בהתחלה, אחרי 14 שנה שלא הייתי בארץ, בשנה השלישית באוניברסיטה הלכתי לטיול בתגלית, ורציתי לבדוק מה זה, לא קשור לדעת, פשוט לבדוק מה קורה בארץ. ופשוט התאהבתי במקום, בגלל שתי הדברים האלו. אתה הולך ברחוב, אתה שומע אנשים, פעם אחת הייתי באוטובוס, הבן דוד שלי אמר לי, תגיד תפילת פרייבט לטבריה, תגיד תפילת הדרך, תפתור את כולם. אמרתי לי, מה אני עכשיו יקום באוטובוס, יגיד לכולם, אני אומר תפילת הדרך? אתה מחבר את זה, אה? אז הוא אמר לי, תגיד, מה אכפת לך? היה איזה אחד שם, היה נראה לי מפחיד. אמרתי, אם אני אגיד, בטח זה יקפיד עליי. אמר לי, אל תדאג. תגיד, תפילת הדרך, הכל בסדר. אז קמתי, אמרתי, חבר'ה, לא מכיר אף אחד באוטובוס הזה בפעם. אנחנו אומרים עכשיו תפילת הדרך, יש פה נסיעה ארוכה, כי ידוע שיש נסיעה יותר מ-72 דקות, זה מצטרף, הלוך חזור, ומתפילת הדרך. ופתאום אותו בן אדם, שהיה נראה לי מפחיד ככה, גדול, קרחץ, אני מוציא כיפה, שם על הראש, ושעה, התחלטתי שבכלל אמרתי תפילת הדרך, מספר לי סיפורים על כל הפעמים שהוא הלך לבית כנסת וזה, רואים איזה השתוקקות, איזה דבר זה, באמת זה דבר שמאוד הרשים אותי. כל מקום שלא תלך כמעט. תראה את האמונה הפשוטה הזאת, זה מה שאברהם אבינו בעצם התמין ב-DNA שלנו. כל המצוות שאברהם אבינו עשה זה ב-DNA שלנו. לכן גם כל עם ישראל כמעט, וגם ממש פלא, גם אלו שטוענים שלא מאמינים ביום השמיני עושים ברית מילה. אבי מועל עושים ברית מילה. זה המסירות נפש של אברהם אבינו, ב-DNA שלנו, בדם שלנו. אנחנו לא מבינים למה בכלל אנחנו עושים את זה. היה לי כמה ויכוחים עם אנשים, גם הם נתקעו שם. למה עשית ביום השמיני? לא, למה עשית עם מועל? זה בדם שלנו. אז זה עניין ש... גם החסד, אותו דבר. בארץ, היינו גרים בביתר, בקהילה של הרב זמיר, של החוזרי בתשובה. ילדים עולים, יורדים, באים, כולם מרגישים את החום והאהבה, וזה, כל השכנים באים לשכן הזה, לשכן הזה, הכל חסד, הכל אמונה. ואנחנו יודעים שזה העמוד של אברהם אבינו, פה מתחיל הכל. קודם כל זה חסד ואמונה, כמו שאמרנו. אחר כך, כמובן, אנחנו בפרשות הבאות, נדבר על יצחק אבינו, שזה עבודת הגבורה, פתאום אדם ככה התחיל להתחזק קצת, לחזק את האמונה שלו. איך אתה יודע שהוא מתקדם? הוא מתחיל לעבוד בגבורות. איזה הוא גיבור? כובש את יצרו. מתחיל לכם, פתאום כובש את התאוות שלו, הוא מתחיל להשתנות, פתאום אדם שהיה כעסן, פחות כעסן, פתאום אדם שהיה אנוכי, הוא פתאום איש של נתינה. זה כבר כובש את, וכל שכן בענייני התאוות. ואחר כך יעקב אבינו. יעקב אבינו איש תם יושב אוהלים, נכון? בחיר האבות. הקים י' ב' שבטים, כולם צדיקים. זה בעצם התורה, כמו שאומרים בתפילת השלה הקדוש. שתי הדברים שבשבילהם נברא העולם. המצוות של פריה וריביה, שזה כידוע. הגמרא אומרת, התחלנו עכשיו מסכת חגיגה, מה אומרת שם? שכל העולם כולו נברא, לא נברא אלא בשביל פריה וריביה. היה מחלוקת שם בגמרא לגבי אדם שהוא חצי, בזמנם היה מושג עבד. אדם היה, לא היה לו כסף, הוא היה מוכר את עצמו כעבד. אז יש שתי שותפים קנו עבד, אומרת הגמרא. ואחד מהם אמר לו, שמע, אתה בן אדם טוב? אני משחרר אותך. אבל השני, שאיר אותו במקומו.
אמר לו, עכשיו הוא תקוע. אז הוא מבית הלל, נכנסים לתמונה, הוא אומר, טוב, יש לנו פתרון לבן אדם הזה. מה יעשה? יום אחד יעבוד בשביל האדון שלו, יום אחד יהיה חופשי. אמרו להם בית שמאי, אין בעיה, סידרתם אותו, תיקנתם אותו. אבל יש פה בעיה יותר גדולה. מה עם פריה וריביה? תיקנתם את האדון שלו, מה איתו? הרי האדם הזה, שהוא חצי עבד וחצי בן חורין, אומרת הגמרא, לא יכול להתחתן לא עם יהודיה ולא עם שפחה. הוא בן לבן. ואומרת הגמרא, מה, התבטל מפריה וריביה, המצווה הכי חשובה, אומרת הגמרא שם, מסכת חגיגת דף ב', כל העולם כולו נברא בשביל המצווה הזאת, פריה וריביה. אז זה יעקב אבינו, שבעצם הקים את היוד בית שבטים, ישב באוהלה של תורה, אבל זה כבר שלב מתקדם, אמרנו, הכל מתחיל בחסד ואמונה, אחר כך לגבוש את התאוות, אחר כך נכנס התורה והקמת משפחה בצורה נכונה. וזה בעצם השלבים. אנחנו כמובן היום נתמקד יותר באברהם אבינו, כיוון שזה הנושא. אז כתמיד אנחנו נחזור קצת אחורה. אנחנו דיברנו פרשה הקודמת, פרשת נוח, ואמרנו שבעצם כל העולם כולו היום מגיע מנוח. היו לו שלושה בנים. שם, חם, יפה. אז בעצם חם קצת בעייתי, שירס את אבא שלו, סיפור בפני עצמו, ודרך אגב כדאי להזכיר את זה בגלל שרואים את זה די הרבה, ואדם צריך לדעת שיש כזה ניסיון. למה חם שירס את אבא שלו? לא רצה שיהיה המשך, שמישהו ייקח בן רביעי, כן. הוא אמר, שמע, יש עולם, תבינו, כל העולם שלהם. הוא אומר, יש לי שתי אחים, אני כבר איתם לא מסתדר. עכשיו אנחנו רבים, הוא ייקח את המדינה הזאת, וזה, לא מצליחים להתחלק כמו שצריך. עכשיו אבא שלנו יביא עוד ילד, סירס את אבא שלו. אז אמר לו, נוח, הוא אמר לו, אתה, בגללך לא היה לי בן רביעי, אז הוא קילל את הבן הרביעי שלו, כנען. זה מסביר למה הוא קפץ, שהוא קילל אותו, הוא קילל את הבן הרביעי של, של, של חם. אבל אני אומר את זה בגלל שצריך לדעת, אם נסתכל במשך כל ההיסטוריה, גם איפה רואים את זה? ברגע שהיה מציאות של התחלקות, גם שאדם, בנים של האדם הראשון, נכון? מה הסיפור שלהם? קין הרג את הבל. כל הזמן רואים את זה. רואים את זה עוד פעם, ישמעאל ויצחק. כל הזמן היה בן בלגן, עד ששרה אמנו, פרשה שלנו, מסוף הפרשה, אומרת לאברהם, לזרוק אותו מהבית. יעקב ויוסף. כל הזמן, האחים ויוסף. כל הזמן, אבל תבינו, יש פה צדיקים אני מביא פה ברשימה, אנשים גדולי העולם. אף על פי כן, ברגע שיש מציאות, ישמעאל בסוף חייו חזר בתשובה. אני אומר, ברשימה היו אנשים שהיו הגונים, צודק. היו אנשים הגונים, ואף על פי כן, אין כזה דבר, השבטים, התכוונתי על השבטים, כתוב בגמרא מסכת שבת, שכל ה-12 שבטים היו שקולים זה לזה. אבל יהיה מה שלא יהיה, לדעת, ברגע שיש איזה משהו שצריך להתחלק, לפעמים אנחנו, אני יכול לספר לכם על עצמי, אני שומע סיפורים על ירושה. זה מישהו נפטר, הרבה כספים מתחלקים בין אחים, תמיד כמעט אני שומע על מחלוקות, ואני תמיד מגרה את הראש, אני אומר, מה זה, אחים? אחים, זה, למה, על מה רבים? על איך הפכו להיות אוהבים? אבל התורה אומרת לנו שככה זה. אם אין לך עבודה רצינית, ככה זה יהיה. צריך להיות אדם גדול. כל פעם, אתם רואים, כשהתורה מספרת סיפור על בריאת העולם, כל פעם, לא יוצא מן הכלל, שתי אחים, יש ויכוחים. זה הורג אותו, זה מסרס את אבא שלו. זה עשיו מנסה להרוג את אח שלו, זורקים אותו לבור עם יוסף. הסיפור הזה חוזר על עצמו שוב פעם ושוב פעם. אז חם, לא רק שהוא סירס את אבא שלו, הוא גם ידוע, האדם הראשון, היה לו בגד מיוחד מאוד. והבגד הזה, מי שלבש את הבגד, כל הבעלי חיים בעולם היו באים משתחווים אליו. מי שהיה לובש את הבגד הזה. אז אדם הראשון לקח את זה והביא את זה לנוח. הוא אמר, עליך אני סומך, קח את הבגד. הבן של נוח חם גנב את הבגד והביא את זה לנכד שלו. מי זה הנכד שלו? נמרוד. נמרוד. אז הגמרא אומרת, מפה רואים איך נמרוד, הרי נמרוד מלך על כל העולם. הוא הצטרף עם עוד שלושה מלכים, בסוף אברהם אבינו הצליח להפיל אותו, אבל בהתחלה הוא היה, כולם השתחוו אליו. למה? הוא שם את הבגד הזה. פתאום כל הבעלי חיים, הרעיות, כמו שאתה לא רואה, דובים, כולם באים אליו, משתחווים אליו. אז אנשים רואים את זה, חושבים שהוא איזה אלוקים. והוא הצליח, גמרא אומרת, מחלוקת עם השם שלו, זה היה נמרוד, המרפל, אמרו שזה אותו בן אדם. ונמרוד, קראו לו נמרוד, בגלל שהוא המריד את כל העולם על הקדוש ברוך הוא. הוא הצליח להפוך את כל המהלך. אז היה לו שר צבא, מדרש מוכר,
מקווה שנצליח להכניס קצת חידושים לאלו שכבר ראו את המדרש הזה. היה לו שר צבא, הוא אהב את השר צבא הזה, הוא אהב. והוא אמר, טוב, אתה יודע, אני יודע שיש לך מישהו שאתה מאמין בו ב-100%, שמו אותו מעל כולם. והכל הולך לו, הכל זורם. יום אחד באים לו החוזים מכוכבים, אומרים לו, תשמע, הולך עוד מעט לבלד ילד לעולם, הילד הזה הולך להפיל אותך. הוא עשה גזרה, בגלל הגזרה שלו מתו 70,000 זכרים. ועכשיו השר צבא שלו, אותו אחד שהוא גידל, אשתו בהיריון. ושם אותו קצת במצב לא נעים, כאילו, זה יד ימינך, אבל אשתו בהיריון. אז בלי ככה לדבר יותר מדי, הוא תפס יום אחד שבעלה היה חוץ לעיר, ונתן לה מוכה כל כך חזקה בבטן, ש100%, אין כזה דבר אישה לא מפילה. אבל הקדוש ברוך הוא הציל את העובר. היא הלכה למערה, ושם ילדת הילד אמרה, אני מה לעשות איתה, אני משרה אותך פה, עליך מתו 70,000 זכרים. וכולנו מכירים את המשך הדברים, הילד גדל במערה, הקדוש ברוך הוא שולח את מלאך גבריאל, וככה אברהם אבינו, הוא לא ינק חלב מאישה, הוא ינק חלב ממלאך. המלאך כאילו הביא לו משהו, את המזון שלו. וככה גדל, וגדל מהר בגלל זה, זה מסביר הרבה דברים. הוא גדל מהר גם בפיקחות, אנחנו לא יודעים, אנחנו גם לא יודעים מה זה מלאך, אבל מה זה שהמלאך נותן לבן אדם לאכול, אז זה כבר משנה את כל כולו. ידוע שזה אליהו נביא, אחד מהדרכים שהוא עלה לשמיים, כתוב שהמלאך הכיל אותו איזו עוגה, ואז נלקח ממנו אחד מהיסודות. ידוע שכל אדם מורכב מאש, מים, אפר ורוח. אז אליהו נביא, איך הוא עלה לשמיים? בשתי שלבים בחייו הוא איבד יסוד אחד. איבד מים ואיבד אפר. ברגע שנשאר רק רוח ואש, עלה לשמיים. ככה עם ה-swirling fire, איך שאומרים, עלה לשמיים. אז בקיצור, אז אברהם אבינו ככה, מלאך נתן לו לאכול, וככה הוא גודל. ובאמת מובא שבגמרא, במסכת בבא בתרא, שהוא היה 10 שנים כבוש. הוא היה 10 שנים, אבא שלו פחד. כשהוא יצא וחזר הביתה, הוא אמר, ילד הזה משהו, אני לא סומך עליו, אני יודע שהוא עושה לי בלגן. וכידוע, המדרש ממשיך ואומר, שיום אחד אברהם אבינו עובד בחנות של אבא שלו, ונכנס אליו אדם בגיל 60. אותו בן אדם בגיל 60, אומר לו, טוב, מתעניין באיזה פסל. הוא אומר לו, אתה מסכן. הפסל הזה, בכלל ייצרו אותו אתמול, אתה בן 60. הוא לא קנה. אז הוא אמר, טוב, הוא רואה שהוא מצליח לשכנע אנשים, הוא ראה שיש לו פוש. אז מה הוא עשה? הוא שבר את כל הפסלים. אבא שלו נכנס, צעק עליו, אמר לו, מה אתה עושה? הוא אמר, תשמע, איזו אישה באה, הביאה לו אוכל, הוא התעצבן עליו, הרג אותו, הוא הרג אותו, וזה אבא שלו אמר לו, מה אתה מדבר שטויות? איזה הרג? הם לא זזים. נשמע, אוזניך, מה שפיך, אתה בעצמך יודע שזה כלום, אבל נמרוד היה באותו מעמד. רואה את אברהם אבינו משתולל. הוא אומר, זה בעייתי. הוא הבין שזה הילד שדיברו עליו, שהולך לעשות אוצרות. הוא לא יודע איך הוא בכלל הגיע, הוא יודע שבאותה תקופה הוא הצליח להרוג 70,000 ילדים, כמו שאמרנו. ובעצם הוא אומר לו, טוב, נכנסו לוויכוח ביניהם. הוא אומר לו, נמרוד, אין בעיה, אני לא ארוג אותך, אבל אני רוצה שתקשיב לי, תשתחווה אל האש. אז אמר לו, אברהם אבינו, מה, נשתחווה אל האש, אם כבר נשתחווה למים. הרי המים מכבים את האש. טוב, אין בעיה, אומר לו, נמרוד, תשתחווה למים. זאת אומרת, תשתחווה למים, אולי תשתחווה לעננים, בגלל שהעננים באים, המים בתוך העננים, הם באים מהעננים. אז הוא אומר, טוב, תשתחווה לעננים, לא אכפת, אבל הרוח מוזיז את העננים. הלוך חזור, הולכים מתווכחים. עד שנמרוד כעס עליו, הוא אמר לו, מה זה, זרקו אותו לכבשן האש. אנחנו מכירים את הסיפור בעצם. כתוב במדרש שהמלאכים כאילו כבר ידעו ב100%, בן אדם כזה צריך להציל אותו. אבל הקדוש ברוך הוא אמר להם, אל תיגעו בו. אני יחיד בעולמו, בעולם שלו רואה רק אותי, אז גם בעולמי הוא יחיד. אין מלאך, אין שום דבר. הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו ירד לכבשן האש והציל אותו. זה סיפור מוכר, אנחנו מכירים את הסיפור הזה. וכמובן צריך רק להכניס פה את הסיפור של אח שלו. אח שלו הרן, הזוהר כותב שהסיבה שהרי הסיפור מאוד מורכב, לא דמות, צריך להבין בדיוק מה הסיפור שלו.
הרב פלסין דיבר עליו היום, בא לדבר ככה כמה מילים, אחד מהרבנים פה באזור, שברוך השם גם בדרך אגב הוא עושה אירוע גדול שבוע הבא, מי שרוצה ככה גם מוזיקה וגם קדושה ואוכל טוב, זה שבוע הבא כבר נדבר על זה. אז הוא אמר שלוט זה בן אדם עם שכבות. מצד אחד הוא מוסר נפש להכנסת אורחים שאנחנו נדבר עליו בהמשך הפרשיות, מוכן לתת לבנות שלו, הוא אומר, קחו את הבנות שלי, אבל אל תיגעו באורחים שלי. ומצד שני, הוא בורח לסדום ועמורה, הוא בורח לתאוות. זה בן אדם שיש לו הרבה סתירות בתוך עצמו. ואנחנו לא יודעים איך להתייחס אליו. בגלל שמצד אחד הוא היה באמת יד ימינו של אברהם אבינו לתקופה. מצד שני, אברהם אבינו אמר לו, אני לא רוצה בכלל קשר איתך, אם אתה תלך ימין, אני הולך שמאל, שמאל, ימין, נתקו את הקשר, אז אולי נצליח לדבר על הדבר הזה. אבל מאיפה בכלל הקשר הזה התחיל? אז אח של, אבא של לוט, קוראים לו הרן. ובעצם הוא התלבט. אח שלו מנצח מלחמות וזה, אבל הוא אומר, שמע, אם נמעוד אני לא רוצה להסתבך. אז הוא החליט, הוא אמר, שמע, אם אח שלי ייכנס לכבשן האש וינצל, אני הולך איתו. ואם לא, אז אני אלך עם נמרוד. בסוף הוא ראה שאח שלו ניצול, קפש לכבשן האש ומת. למה אתם חושבים שהוא מת? כי הוא עיוור, הוא לא היה 100% באמונה. הוא היה לו ספק. בסדנאי, כן. תנאי, אולי, בשביל שהקדוש ברוך הוא יעשה לבן אדם נס, גם צריך להיות בגדר, הרי מה אמר חנינה בן דוסה, רבי חנינה בן דוסה, לבת שלו, פעם אחת גם מספרת שהבת שלו התחילה לבכות. הוא למד בוכה ביתי. מה לא, אני בוכה בגלל שבמקום לשים שמן בנרות, שמתי חומץ, וזה הורס את השבת. בזמנם, אם אין נרות, זה לא כמו היום, יש חשמל. אז התחיל לבכות, אמר, הרסתי את השבת, עכשיו אנחנו מה, נשב נאכל בחושך, אין לו חשמל בפנים ולא בחוץ. אז הוא אמר לו, ביתי, מה הבעיה? מי שאמר לשמן ידלוק, יגיד לחומץ ידלוק, מה הבעיה? אז למה הקדוש ברוך הוא באמת עשה לו את הנס הזה? שכך הוא רואה את המציאות, הוא אומר, וכי, שכל יום שהשמן היה דולק, הוא מבין שהקדוש ברוך הוא גורם שזה דולק, ידלוק. אז, כלומר, בשביל שהאדם יחיה מעל הטבע, הידוע, ההלכה אומרת שהאדם לא צריך להתפלל על ניסים. בגלל שברגע שעושים לבן אדם נס, מנקים לו מזכויותיו. אדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא תעשה לי נס. אל תתפלל נס, תתפלל בתוך הטבע. בגלל שנס עולה לך ביוקר. אבל מפרשים מסבירים, יש אנשים בעולם שבשבילם אין כזה דבר נס. אין כזה דבר טבע. הכל אותו דבר בשבילם. אז אברהם אבינו היה בדרגה כל כך גבוהה של אמונה, הוא אומר, אם האוויר, אם אני, אתה יודע, יש פלנט בגלקסיה, שאם אתה תלך, מיד אדם נשרף, מיד הוא נקפא. זאת אומרת, אם אני בעולם, בפלנט ארת, אני מצליח לשרוד עם כל משהו, אז מה זה, מה, יש אש, אין אש. דיינו לומר, תבין, אברהם אבינו שנכנס לכבשן האש, הוא לא הרגיש, אולי השם יעשה לי נס. הוא הרגיש, בכל רגע אני חי בנס. אז מה זה משנה אם יש אש סביבי או יש חמצן סביבי? האדם שחי בצורה כזו, אז יעשו לו נס. זה קצת פן אחר על מה הסיבה שהרן לא ניצול. הרי זה נס מטורף. כל העולם מסתכל, זה נס גלוי שהקדוש ברוך הוא יציל אותו. אז לכן הרן, הוא לא זכה לזה. אף על פי כן, אברהם אבינו, כתוב בזוהר שלקח את הבן שלו. הוא אמר, כי הכרת הטוב שהוא קפץ לכבשן אש בגלל האמונה שלו בי, אז הוא לקח את הבן שלו ובעצם שמר עליו עלות וגם הציל אותו במלחמה. לא נראה לי שנצליח להספיק גם לדבר על זה, אבל אני רציתי רק להדגיש עוד נקודה, מה אומרת מסכת דבא בתרא דף צדיק א', קודם כל, מה השם של אמא של אברהם אבינו? אמתלאי בת קרנבו, יפה מאוד. יש עוד מישהו בתנ״ך שהשם של אמא שלו זה אמתלאי. מישהו פה יודע? אומרת הגמרא, המן הרשע. המן הרשע, השם של אמא שלו, זה אותו שם של אמא של אברהם אבינו. עכשיו, אין לי בעיה עם הנתון הזה. מה כן מפריע? למה הגמרא צריכה לספר לי את זה? כאילו, ידוע שכל מה שהתורה הקדושה מלמד אותנו, אם זה בזוהר, ואם זה בגמרא, ואם זה בכל מקום שלא יהיה, יש לו איזה מסר לבן אדם. מה הגמרא צריכה להגיד לנו שהאמא של המן ואמא של אברהם אבינו, יש להם אותו שם? יש לומר, הרי אם נשים לב לשם אמתלאי,
שלושת האותיות הראשונות, הידוע, האות הראשון של השם שלך, זה האות שיש בו הכי הרבה שפע. כלומר, יש לרב זמיר גם ספר על האותיות, סוד האותיות ועל השמות. אז קודם כל, אדם צריך ללמוד את האות הראשונה של השם שלו. זה עיקר הבן אדם. אחר כך האות השנייה, השלישית, כל אות משפיע על פי המקום שלו. אז שלושת האותיות הראשונות של אמא של אברהם אבינו, זה א' ומ' ות', אמת. אז זאת אומרת שזו אישה שבמהות שלה יש לה כוח להוריד פוטנציאל רציני ביותר לעולם. הרי כל, נסתכל על המן, להבדיל, אברהם אבינו, כל אחד מהאנשים האלו הצליחו לעשות מהפך בחייהם. המן היה, אומרת הגמרא מסכת מגילה, היה ספר. ספר מהשכונה, והפך להיות בן אדם שכל העולם השתחווה אליו. להבדיל, אברהם אבינו, בסוף חייו, הכל היה בידיים שלו. הוא היה מלך בלי הסטטוס של מלך. הוא ברח מהסטטוס הזה, אבל כל העולם הכיר בו כמלך גמור. הוא ניצח, הרי אמרנו, נמרוד מלך על כל העולם כולו, נמרוד היה גדול מאוד. באיזשהו שלב הוא עשה מפלגה, הוא עשה allies. הוא לקח יחד איתו את קדל לעומר, וכתוב על ארבעה מלכים שהם ניצחו את כולם, ניצחו את הרפאים, הם היו כאילו השלטון הכי גדול בעולם. נמרוד פלוס שלושה מלכים. אברהם אבינו הלך עם העבד שלו, אליעזר עבד אברהם, ניצח אותם לבד. ניצח אותם לבד. אתם מבינים מה זה? הוא לקח אפר מן האדמה, זרק עליהם, הפך להיות חצים. אתם יודעים מה זה, איזה גבורה יש לאבותינו. אז בעצם, אני חושב שהגמר בא פה לרמוז לנו משהו שהוא חשוב מאוד. וזה העניין של הפוטנציאל שיש בכל אדם ואדם. הקדוש ברוך הוא באמת נותן לכל בן אדם מתנות. אין בן אדם בעולם שאין לו מתנות. יש אחד שהוא מאוד מסודר, ויש בן אדם שהוא יכול להנהיג, ויש בן אדם שהוא, יש לו זיכרון שאתם לא יכולים לדמיין. כל אחד יודע מה יש לו. וחלק מהעבודה שלנו בעולם הזה, זה להכיר את הכוחות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. הרב וולבק כותב בפרק שלישי של עלי שור, הוא אומר, יותר קשה להכיר את המעלות שלך, מלהכיר את החסרונות שלך. בגלל שלהכיר מעלה, זה מחייב. ברגע שאתה מכיר שהשם נתן לך מעלה, זה מחייב אותך. אדם יכול לחיות 120 שנה בעולם הזה, ולא לדעת מהם המעלות שלו. אני בדרך אגב ממליץ לכל אחד פה. המלצה חמה מאוד, לשבת יום אחד, ולעשות תמונה של הצד החיובי שבו. שלילי לשים בצד, זה לימים אחרים. אבל יום אחד לכתוב מי הוא, מה הכוחות שלו, שים את זה לפניו. וידע שיש ציפייה ממנו בגלל הדברים האלו. יחשוב אולי איך הוא הצליח לארגן דברים בעבר, יחשוב על כל אחד ומה שהוא יכול לעשות. בקיצור, אז העניין של הפוטנציאל, כמו שאמרנו, לכל בן אדם יש את הפוטנציאל, ובאמת זה יכול להיות מאוד מאוד קיצוני. אדם יכול להשתמש בדברים שלו לטוב ולמוטב. אני יכול לספר לכם ששואלים אותי לפעמים למה, כאילו אדם יכול לעשות שיעור פעם בשבוע, יכול, לפעמים אני עושה נסיעות, אתמול היינו באוקלנד, אני חושב שזה החובה שלי בעולם הזה. זה לא שאני מחפש, אני יודע שזה החובה שלי בגלל שלצערי הרב, לפני כן הייתי מתקלט, והייתי מתעסק בדברים אחרים, אז אני חושב שהלוואי שאני אפילו להזכה רק לעשות תיקון המשקל על התקופה הזאת, על כל התקופה הזאת. זה, כל בן אדם מקבל כוחות ומתנות מעת השם יתברך, וצריך לדעת שבעולם הבא יראו לך את זה, יגידו לך את הבן אדם, אתה זוכר שלפני שהתחזקת, היה לי חבר אחד בישיבה, קוראים לו ניב, אדם רציני ביותר. והוא אמר לי, כמה שנים ככה כבר לפני שהגעתי, הוא אמר לי, דע לך, אני לא יודע, פעם אחת אמר לי איזה משפט, לא ידעתי מה הוא רוצה ממני, אבל זה ככה, לפעמים האדם שיש לו יראת שמיים, אומר לך איזה משפט, זה נכנס לך ללב ונשאר. הוא אמר לי, תשמע, אתה יודע שבשמיים ישאלו אותך, הראו לך מה שהיית לפני שהתחזקת. את כל ה... הוא אמר לי, היית מתאגרף, היית זה, היית... בוא נראה אם אתה משתמש באותו כוחות שאתה בקדושה עכשיו. אמר לי, דבר, לא הבנתי מה הוא רוצה ממני. לבריאות יש לנו את האסמכתה של המרוקאים, ככה. אתה יודע מדעת, להכיר באמת מה הכוחות שלו, תסתכל, שאתה בביזנס, שאתה בכל העניינים, תסתכל מה הכוחות שלך. תשתמש בזה גם ברוח, תשתמש בזה, תעמיק. טוב, אנחנו ככה ניגע באיזו נקודה או שתיים ונסיים בזה.
יש לנו מדרש, המדרש כותב של הקדוש ברוך הוא בעולם, במשך כל ההיסטוריה, היו לו רק שתי אנשים שהוגדיר אותם כמציאות. מי השתי אנשים שהקדוש ברוך הוא אמר, זה מציאה שלי? לא נראה לי שמישהו פורע את המדרש הזה, אבל דוד, חזק וברוך, בא חזק. הוא עלה לעולם האצילות, חזר עם תשובות. ומה זה טוב. עשו לי שיחה קצרה. חזק וברוך. אז דוד המלך אחד מהם, ואם כבר יש לנו את דוד המלך, אז השני זה אברהם אבינו. למה? יש פסוקים. בפסוק בנחמיה, בנביא כתוב, ומצאת את לבבו נאמן לפניך. הקדוש ברוך הוא אומר, אומרים את זה על אברהם אבינו. אנחנו אומרים את זה בתפילה. מי שמגיע לשחרית ואומר את כל התפילה, זה פסוק שאומרים אותו כל יום. ומצאת את לבבו נאמן לפניך. על מי זה נאמר? על אברהם אבינו. אז זה כתוב פה, ומצאת. אומרת המדרש, הקדוש ברוך הוא מצא את אברהם אבינו. על גם על דוד המלך כתוב, מצאתי דוד עבדי. ככה כתוב, הקדוש ברוך הוא. זה שתי האנשים היחידים שחזק וברוך, הנה בא גם אש, המשטרש שואל, מה עם נוח? נכון, מה כתוב לגבי נוח? נוח מצא, נכון, חן. אז שואל את המדרש, מה עם נוח? למה נוח לא מוזכר שם? אז המדרש מתרץ דבר שצריך להבין אותו. הוא לא עשה הרבה דברים. אבל כתוב, המילה מציאה מתייחסת גם אליו. המדרש, הרי איך המדרש עובד? המדרש מביא לך פסוקים מהתנך. פסוק מנחמיה, מביא לך ראיות לתורה, מחברת בין התורה שבכתב לבין התורה שבעל פה. אבל יש פסוק גם על נוח, שהוא מצא חן בעיני השם. אז אומר המדרש, דבר פלא, שאברהם אבינו ודוד המלך, הקדוש ברוך הוא מצא אותם, אבל נוח מצא את השם, הקדוש ברוך הוא לא מצא אותו. אתם מבינים מה המדרש אומר? נוח מצא את השם, לכן הקדוש ברוך הוא הציל אותו, אבל הקדוש ברוך הוא לא מצא את נוח. זה דבר שצריך להבין אותו, צריך להבין אותו, אבל אני אומר שאנחנו רוצים ככה להיכנס יותר לעומקות של הדברים, צריך להסתכל בתוך הפסוקים. כשמביאים לנו פסוק על דוד המלך, מה כתוב? על קודם כל נתחיל באברהם אבינו, ומצאת את לבבו נאמן לפניך. מתי הקדוש ברוך הוא מוצא את הבן אדם? שהוא מוצא אותו נאמן. שהקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע שהוא נאמן. אתם יודעים מה זה להגיע לדרגה שהקדוש ברוך הוא מעיד על בן אדם שהוא נאמן? להיות בן אדם אמין זה אחד מהמעלות הכי גדולות, גם בעולם הביזנס. המושג הזה, integrity, נכון? זה כל קואץ', כל פייננשל קואץ', יגיד לבן אדם אם הוא רוצה להיות מצליח בתחום, כל תחום שלא יהיה, הדבר שהאמפלויר מחפש הכי הרבה זה אינטגריטי, הנאמן הזה. ככה גם הקדוש ברוך הוא מחפש. הוא מצא את העת לבבו נאמן לפניך. זו דרגה גדולה, גבוהה. בשביל זה צריך לעבור ניסיונות, וזה צריך להוכיח את עצמך בהרבה מצבים. ועל דוד המלך, מצאתי דוד עבדי. יש פה את דוד המלך אומר על עצמו שאני עבדך בן אמתך. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, אני עבד שלך. אז פעם אחד היינו ככה בשבת, ישבנו, חבר בא לבקר אותי, לא גדל כל כך מחובר וזה, בא לבקר אותי, ומישהו אמר משהו על, הוא אמר כאילו משהו על עניין, הלוואי שאני אזכה להיות עבד השם. אז החבר שלי כעס עליו, הוא קפיד עליו, מה זה עבד? אתה רוצה להיות עבד? גדל בארצות הברית, בלי יותר מידה. הוא ממש, היה להם שיחה, שעתיים יצאו החוצה להתווכח על זה. ואני סתם ככה, בתור אדם שגדם גדלתי פה, ואני מבין את התפיסה של החבר שלי, וגם את התפיסה, חייתי בארץ גם כמה שנים, בעולם התורה, של אותו בן אדם שטען מה שאמר. מבין את שתי ההשקפות. אבל אני חושב שיש פה נקודה, שהקדוש ברוך הוא אומר על דוד המלך, שמצאתי את דוד עבדי, שבן אדם מבין שלהיות עבד השם זה לא חיסרון, זה מראה כמה הוא מחובר לרוחניות. אדם שמבין שזה לא איזה דבר, מה זה להיות, אדם מסתכל, מה זה להיות עבד השם? אומרת הגמרא שאתה, בעולם הזה אין מה לעשות, האדם חייב להיות עבד. השאלה זה הוא או הוא עבד ליצרה, או עבד לקדוש ברוך הוא. אני חושב שהיותר האדם, שאדם מזדהה עם הדבר הזה, היותר שהוא יכול להגדיר את עצמו כאדם רוחני. בגלל שברגע ש... מה זה בעצם... ראינו, אנחנו בשיעור שאנחנו עושים במסכת שבת, היום ראינו, שברגע שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, אז
בת קול יצאה מן השמיים, ומה אמרה? אמרו, מי גילה לבניי את הסוד הזה? זה סוד של מלאכי השרת, נעשה ונשמע. בגלל שבן אדם מגיע לעולם הזה, אדם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו שכל, ואני שלי, ואני רוצה לעשות מה שבא לי, ומה שנראה לי, ושאני מצליח להגיד, השם לא רוצה את הדבר הזה. אני לא אעשה את זה. אפילו שאני לא מבין, זה מה ש... זה סוד עצום. למה זה סוד עצום? בגלל שאתה עובד עם הקדוש ברוך הוא נגד הטבע שלך, אז הוא הופך את כל הטבע בשבילך. לכן הגמרא אומרת, זה דבר מטורף. אבל זה כל העניין של אברהם אבינו. שכמו שהדגשנו, כתוב במפרשים, אברהם אבינו הגדולה שלו הייתה, כל הניסיונות, כמה ניסיונות עבר אברהם אבינו? 10 ניסיונות, נכון? כל ניסיון זה היה נגד ההיגיון והשכל שלו. אברהם אבינו מקבל בגיל 75 ציווי, אז 75 בזמנם, אברהם אבינו היה הראשון שהזדקן בדרך אגב, לא היה מושג כזה זקן. הוא חי עד 175 אברהם אבינו. גיל 75, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך מארצך, פרשת שלנו, לך לך מארצך. עכשיו יש לו אבא מבוגר. כאילו מה זה, לא זקן, אבל מבוגר, הוא עוזב את אבא שלו. זה בדיוק ההפך מהמהות שלו. כל כולו חסד. אומר הקדוש ברוך הוא, לך, תעזוב. מולדתך, בית אביך. נגד ההיגיון שלו, לפעמים בן אדם עושה דברים, נגד ההיגיון לכבוד בורא עולם. וזה מה שהופך אותו לבן אדם נאמן. אנחנו בכל רגע, בכל יום, יש לנו דברים מסוימים שאנחנו אומרים, אבל לי נראה ככה. אבל מה שנראה לך, לא תמיד מותאם ממה שנראה לקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה עושה מה שנראה להשם, אפילו זה לא נראה לך, אדם כזה, זה בן אדם שהקדוש ברוך הוא מוצא. וזה כל עניין אברהם אבינו. וזה כמו שאמרנו, אם זה אנחנו ככה נסיים, אם אנחנו מסתכלים על כל הסיפור של אברהם אבינו, מסתכלים על כל מה שהוא עבר, המסעות, אנחנו מבינים שהרי הרבה שואלים שאלה גדולה, במשך השואה, במשך כל ההיסטוריה, היו הרבה יהודים גדולים, אנשים עצומים, שעברו דברים קשים, והמשיכו בדרך הטובה. ואדרבה, התעלו והגיעו להשגות. אז למה דווקא את אברהם אבינו אנחנו כל כך משבחים? מה שונה בו? דיברנו על העניין הזה די הרבה. יש מושג של פיקפוק. לפעמים בן אדם ממשיך, אבל בראש שלו יש לו פיקפוק מסוים. הוא מרגיש כאילו אולי היה טעות. אולי משהו לא כמו שהיה צריך להיות. הבעל שם טוב כותב, חד משמעית, אומר אחרי שהדבר נעשה, צריך להאמין ב-100% שזה מה שהשם רוצה. לא משנה מה שלא יהיה. זאת אומרת, זה דבר שצריך להבין אותו. מאוד קשה להבנה. בגלל שפה נכנס כל המחלוקת וזה סוגיה או שיעור בפני עצמו, לא שיעור שלא להיום, לגבי בחירה, לגבי מה קורה שאדם נופל, נכנס לכל העולם של ברסלוב, זו סוגיה מורכבת מאוד, ואלו דברי אלוקים חיים כמובן, אבל זה לא דבר של מה בכך, דבר שצריך להעמיק בו. ובקיצור ולעניין, הגדולה של אברהם אבינו, זה שהוא אף פעם לא פיקפק, הוא אף פעם לא פיקפק. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לך, תעזוב את הכל, גיל 75, 75 זה גימטריה, ביטחון. הקדוש ברוך הוא רמז לנו פה. המספר 75 וגם גימטריה, יהודים, זה המהות שלנו, הביטחון. הלך עם ביטחון, זה היה ניסיון, המחלוקת רמב״ם רש"י, מה היה הניסיון הראשון, רמב״ם כותב שזה היה הניסיון הראשון שלו. עצם לעזוב את הבית, לעזוב את הכל. וראינו את הנועם אלימלך, אומר, מה זה לך לך מארצך? הוא אומר, קודם כל צריך להתנתק קצת מהארציות שבך. כלומר, שזה מדבר לבן אדם עצמו, קשה מאוד להתעלות ברוח ובקדושה ובכל הדברים הטובים שבאמת ימלאו אותך, כל עוד שאתה מחובר. אתה מחובר, אדם שהוא עבד לטכנולוגיה, עבד ל... אני רק פה רוצה להציג, אדם אומר, שמה, מה זה להיות עבד? אבל מה אומרת? חד משמעית. אדם לא יכול להיות לא עבד בעולם הזה. אתם יודעים, אני מאוד מעריך, היה רב אחד, תמיד חכם אחד, שכל פעם שהוא נכנס לבית כנסת או משהו, הוא שם את הטלפון, כולל, שם את הטלפון שלו, זורק אותו בצד. אז רב אחר שאל אותו, אומר לו, למה אתה עושה את זה? למה אתה, תשים אותו על סיילנט, חבר אותו משהו. הוא אמר, יש לי אדיקשן.
אמרתי, איזה גבר, כאילו, איזה בן אדם צריך להיות להגיד את האמת? כאילו, הוא אומר, שמע, אני לא רוצה, אני רוצה לצנתק מזה. גם, אני אומר לזכותו של בעל הבית, אושרי, לפעמים אני ראיתי אותו, אמר, אושרי, הטלפון שלך לרצפה. נזרקתי אותו בכוונה. הוא אומר, בכוונה, הייתי אותו כמה פעמים, נזרקתי טלפון לרצפה. למה? הוא פשוט לא רוצה להיות עבד הדבר הזה. הוא יודע שהם השקיעו אין סוף כסף בשביל שאתה תהיה עבד הדבר הזה. עכשיו תתגבר על זה. בוא נגיד, אפילו אדם לא רואה דברים, השם ילחם, אבל תתגבר עכשיו כמה כסף מושקע שהדבר הזה ייכנס בדיוק ליד שלך, ובדיוק הדבר שצריך לראות בזמן הנכון, יתפוס לך את העין, בצבעים שצריך להסתכל עליהם. עכשיו, זה, כמה כסף השקיעו, כמה למדו את הפסיכולוגיה של כל בן אדם. היום עם כל האלגוריתמס, מי שיש לנו אחד בקהילה, עובד בשביל וולמארט, יום אחד הסביר לי את הדברים, אמר לי, אמרתי לו, שמע, צריך לפרסם את זה. יודעים בדיוק מה תקנה, מתי תקנה, הכל יודעים עליך. יש להם סטטיסטיקה על כל בן אדם, מספרים, על ה-IP address שלך, דברים שאנחנו לא מבינים. זה בטכנולוגיה, וזה באוכלים שאנחנו אוכלים, כל הדברים ששמים, כמה סוכר, אדם רואה, כמה דברים שממכרים את הבן אדם. אין מה לעשות, מי שלא נלחם, אז הוא יהיה עבד. לעולם הזה, לחומר, לארציות. לך לך מארצך, אתה רוצה להתעלות. קודם כל, תתנתק קצת מארציות, תהפוך להיות איש של רוח קצת. אחר כך, עם הולדתך, דברים שנולדת איתם, כל בן אדם יש לו את הדברים, כל אחד, יש אחד שהוא בבית שלו, ככה נולד עם מידת הכעס, מידת ה... כל אחד יודע מה, איזה מידות נולד איתם. אחר כך, תתנתק קצת מהמידות הרעות שבך, זה עוד התקדמות יפה. ואחר כך, מבית אביך, שזה הכי קשה. מה זה בית אביך? זה התרבות שאתה דבוק אליו.